אנחנו חייבים להפוך להיות גורם משמעותי בתחום הסייבר העולמי. זה היעד שלנו. אני משוכנע שאנחנו נשיג אותו. חברות הסייבר, והם מה שמאפשרים היום לחברה המערבית להתקיים. שם עתידו של העולם. בואי, אנחנו צריכים אותך ומהר ועכשיו. מדינת ישראל צריכה את הכי טובות שלה והכי טובים, ואנחנו צריכים אותך יחד איתנו, כי אתם תהיו דור עתיד של מדינת ישראל. אנחנו נפתח אתכם, אנחנו נעזור לכם להיות חדשניים, להיות פורצי דרך, לחשוב מחוץ לקופסה, כל זה בתוכנית פסגה, אבל תבואו ותהיו איתנו. אני אביה סלע, בת 22 מהרצליה, ורציתי לספר לכם קצת על החוויה שלי מעולם הסייבר. נחשפתי לעולם הזה לראשונה כששירתתי בחיל המודיעין ביחידה 8200. גיליתי עולם מרתק של מסתורים ושל חידות טכנולוגיות. תוכנית פסגה שהיא ראשונה מסוגה, באיכות גבוהה מאוד, מתכוונת בדיוק להכשיר את הדור הבא של אנשי הסייבר שלנו. תחום סייבר סקיוריטי או אבטחת המרחב המקוון הולך ונהיה חשוב יותר ויותר, מכיוון שכל החיים שלנו היום תלויים במחשבים ורשתות. אני יודע שהמילה סייבר נשמעת קצת מבהילה, אבל אין מה להיבהל. זו שפה טכנולוגית לא שונה מעברית, אנגלית או אפילו שפת הכדורגל. גם סייבר היא שפה, וכמו כל שפה, ככל שמתחילים אותה יותר מוקדם, כמובן שיותר טוב. אתם בדיוק בגיל הנכון כדי להיכנס לנושא הזה בלי בעלה, בלי חשש, גם בנות, גם בנים. אתם יכולים להיות שותפים אמיתיים, מובילים, להיכנס לזה בגיל צעיר, והאמינו לי, זה גם טוב, זה גם מענה, ובינינו זה גם משתלם. גם לכם, גם למדינה. אני כבוגר 8200 יכול להגיד לכם שישנה חשיבות גדולה מאוד לשרת ביחידות מובחרות בתחום המודיעין. הדבר הזה יש לו ערך מוסף גדול מאוד. אני כראש עיר לוד החלטתי לקדם את הנושא הזה, והחל מהשנה הבאה תוכנית פסגה תשולב במערכת החינוך בעיר לוד. בנים ובנות ילמדו את עקרונות הסייבר ואת המצוינות למדעים, ובכך בעזרת השם נהפוך גם אנחנו לבירה קטנה יותר בתחום הזה של הסייבר.